יפה, מתוק מדבש. כל הכבוד. עכשיו ילדים חמודים, אנחנו נחזור לפרק שלנו בישב. אני רוצה לשאול אתכם כמה שאלות. בסדר? אפשר לשאול שאלות? כן! יופי. אז תגידו לי, קודם כל, איפה יעקב גר? יעקב הבנים שלו. באיזה עיר? הם עכשיו הגיעו. מי זוכר? אילי. איפה? ארץ כנען, באיזה עיר אני שאלתי? חברון, מצוין. עכשיו אנחנו נמצאים בחברון גם כן. האורחים הגיעו מחוץ לארץ גם כן לקריית ארבע חברון. וזכינו עכשיו לאורחים שבאו מחוץ לארץ, כמו יעקב אבינו, שבא מחרן והשתקע בארץ כנען, ובעזרת השם גם אתם תזכו להשתקע פה בחברון אפילו. יפה. מי רוצה לומר לי בבקשה, יוסף בן כמה היה בסיפור שלנו? אליה. בן 17 שנה. יוסף בן 17 שנה, ולמי במיוחד מהאחים הוא עזר ואהב אותם? מי במיוחד, כן? בני השפחות. יפה, הוא נע על בני בלהה ולפני זלפה, והוא במיוחד עוזר להם, אוהב אותם, שלא בהם, שיפרדו אותם, יפה. מה יעקב עושה לו? דבר מיוחד? איזה בגד מיוחד? שנייה מישהו אחר אולי? בן ציון. כתונת פסים. מה זה כתונת פסים? תסביר. מה זה? איך זה נראה בערך? איך? איך? פסים על החליפה. על הבגד הארוך יפה שלובשים ככה יפה כמו שמלה, נכון? יפה, כתונת פסים. יפה, כל הכבוד. מי רוצה להזכיר לנו, אחר כך נקודות, מי רוצה להזכיר לנו את החלום הראשון שיוסף חולם? טוב, יהושע, אתה זוכר? החלום הראשון שיוסף חולם. אני זוכרת. יוסף, הנה יוסף. שהעסק של הלימות משתחווה לא, לא שמעתי, לא שמעו אותך, מה? העסק של העסק משתחווה. איזה עסק? מה עושים בסדר? מה עושים בסדר? מה שהם קושרים, כן, מה עושים אלומות? אז הם משתחווים לאלום שלי. האלומה שלו זה יפה, כל האלומות מסתובבות סביב יהושע. כל האלומות סביב האלומה של יוסף, הם משתחווים לאלומה של יוסף. יפה, עכשיו מה החלום השני? מי רוצה להזכיר לנו את החלום השני? החלום השני, רגע מי שלא דיבר, באו יהושע. הכוכבים משתחווים. לא רק הכוכבים, תזכיר מה עוד? מה עוד? השמש והירח. השמש, הירח והכוכבים. אבל איזה כוכבים? כמה כוכבים? 11 כוכבים משתחווים ליוסף בעצמו. איזה חלום יותר ברור? החלום הראשון או השני? איזה חלום יותר מראה לנו על מה שיוסף רוצה להיות, מה שמראים לו? דוד. השני. החלום השני יותר, נכון? החלום השני יותר חזק. למה? תסביר לנו. מדוע? יפה, בחלום השני יוסף בעצמו, ולא האלומה שלו, יפה, וגם יש אבא ואמא. איך זה יכול להיות שאמא משתחווה? זה יכול להיות שאמא משתחווה, אמא מתה, לא? אילי, מה אתה אומר, אילי? בלהה, שהיא תשתחווה. יפה, זה הכוונה לבלהה שגילה אותו כמו אמא, נכון? מצוין. יפה, מי רוצה לומר לי עכשיו, יש לכם עוד כמה שאלות או שרוצים לשנן? עוד שאלות. לא, טוב, בואו נשנן ביחד, וישב. אבל נקודות. אחר כך נקודות, בסדר? אחרי כל עכשיו אנחנו נשנן ביחד, וישב. אחת. וישב. 1, 2, 3. וישב יעקב בארץ מגורים ארץ כנען תולדות יעקב דיבתם רעה וישראל אהב את יוסף מכל
salom ketonet pasuim vayehu echad piroto ahava vihem